היי בנות, אני הולכת להראות לכם איך לעשות לק פייסבוק. בסרטון הקודם אני לא הראיתי, כאילו הראיתי אבל לא ממש הסברתי, רק הראיתי לכם והסברתי לכם במילים. אז היום אני הולכת להראות לכם איך עשיתי. מה שצריך זה לק כחול כלבן, תכלת ושקוף. מורחים לק כחול על הזה. ומי שרוצה, היא לוקחת את התכלת וכאן עושה סוג של פרנץ' כזה, דקו ומה שאתן רוצות. אוקיי. סתם, למשל, לי זה יצא עקום. ככה. סתם נגיד, דוגמה. ואז אתן לוקחות מנקד או קיסם, מה שיש לכם, כזה, ואת הלבן. לי אין כוח להביא דף, אז אני עושה את זה בשיטה אחרת. פשוט ככה. כאן. אוקיי. ככה. אז עושים קו להתחלה, ואז קו לכאן, ואז קו כאן, ויוצא F, ואז עוברים על זה יותר טוב, רגע. כאן. זה לא יצא טוב, קצת עקום בזה, לא נורא. פשוט אתם כותבות F לפייסבוק, וזהו, זה מה שאתם עושות. אתם לא צריכות לעשות יותר מזה. ואני מקווה שעזרתי ונהנתם. ונתראה בסרטון הבא. ביי.